פה לא צולם הקרב? לא, באמת. זה קצת עצוב. זה נכון? אני צריך להחקיר הכל מההתחלה. עכשיו, עכשיו זה הזדמנות שלך, אף אחד לא רואה שיצאת. אוקיי, מי שלא, למי שלא שמע, נדבר כאילו זה בקרב הראשון. הפינה הימנית, כרגע השמאלית, ירין, עם פלטינום. והפינה השמאלית, כרגע הימנית, הדר עם למדה, כדי לזהות אותה, אחת היא ילדה קטנה ואחת היא אנדרואידית עם חרבות. האוברד הייתי פוגע. הדר, קומבו הפינה, ירין יודע שזה הרבה נזק ועושה את הברס. אין לו יותר את הברס לסיבוב הזה. ועכשיו ירין ינסה להיכנס פנימה נגד הזונינג של הדר. הדר, אנחנו ב-3,000 נזק, אין לנו יותר. הוא לא יסוף את המד, הוא ילך על אוקי. 3,500? מספיק. הדר לא נותן לו להיכנס. התפיסה, למדה, פינה, יכולה להרוג והוא יהרוג. לא חושב שאתה יכול לפשל בזה. 2,400, 2,500, 2,600. כן, כן. לא נראה במצלמה, אבל התוצאה היא 1-0 לירין. ירין הגיע עם בית המנצחים, הדר הגיע עם בית המפסידים. ירין יושב על הענן, מחכה שהזעם החרבות יעבור. הדר עם השש-שש מפשל בקומבו. קומבו. ירין מנסה אם תוריד להיכנס, הוא ישתמש בחתול כדי להזיג את הנוקדאון ולהיכנס פנימה, אבל זה לא עוזר לו. הדר מצליח להעיף אותו, וירין משתמש בברס. לירין אין יותר ברסים, להדר יש עוד שניים. הדר מוביל לסיבוב, הוא במצב ממש טוב. אבל ירין מציג את הפינה, והדר יעניש אותו. זה יכאב, זה סופר. האם הדר יכול להרוג? אנחנו כולנו מסוכנים, 3,500. 4,000. לא יהיה לו עוד מעט, אבל אוי, הוא מפשל, ירין. ירין. אחד אחד. Lamb to the slaughter. גם אחד אחד? בלי לזה תדע. הולך להיות בקצב הזה. שתיים אפס לי, שתיים אפס לי. שתיים אפס לי, שתיים אפס לא. איתי, מזה 5-5 מטר. ירין, נדר. ירין מחזיק את הפצצות, כלי הזונינג הלא יעיל של פלטינום, אבל הוא פוגע ועכשיו יש לו פינה, הדר יצטרך להגן. ירין עם הלחץ, אוברד לא מגיע, הברר של הדר מרחיק אותו ועכשיו ירין בפינה, הדר לא נותן לו לצאת, מצליח להחזיק אותו עם החרבות, אבל ירין פוצץ לפרצה והוא ישיג פינה עכשיו. האם... לא, הדר לא בורח. שלוש ג'אבים, ויש לו את הריסל בפינה. מיקס אפ לניצחון. הוא מצליח לבטות את הקאונטר... אבל אין לה קומבו בלי מד. למדה. הדר עם קצת מיקספים, מנסה לעשות את האוברת, זה לא מצליח לו. הדר, פינה, ירין אין ברס, האם הדר יכול לסיים את זה, יש לו את המד המלא. הוא מנסה לעשות את זה. 3,400, 4,000, סופר! כן, כן. הדר עם האוברד מכניס אותי ירין לפינה, ירין יש לו ברס אחד, הדר על סף ריסט, זה יהיה נזק טק לא צפוי, הדר מפספס בקומבו. ירין מפשק והפעם הוא פוגע בלינק ויש לו פינה, הוא מפשל בקומבו. יש לו חתול, החתול כלי בעיקר של זונינג, פחות יעזור לו במיקספים האלה. אבל עכשיו ירין במצב מצוין. חתול ראשון. חתול שני. עד השלישי. הדר. מיקסאפ, או, זה היה קרוב. וירין ייקח את הסיבוב הזה.
אחד אחד. מאץ' פוינט לירין. ריסט פוינט לאדר. ירין עם פצצות. הוא ירצה להיפטר מהם כמה שיותר מהר. הכלי הבא שלו זה טילים, כלי מאוד טוב נגד למדה. ידר כבר התחיל לעבוד לו, לסוף לו את מד הפרימייר של הגר. סטות ראשונות, עוד סט של שלוש קיים לו במאגר. הדר על סף מקבל נגטיב אג' הוא יקבל נגטיב אג' הוא יסבול מאוד מקומבו הבא שלו. ירד עם המחבט, הכלי מיקסאפ הכי טוב. להדר כבר אין את האין ברס, להרין עוד יש ברס ויש לו מחבט. הדר יצטרך איתו את עצמו כדי להגן את זה, והוא לא נותן לו להיכנס. המיקסאפ לא עובד, הסי פוגע. הירין הולך עם הקומבו לניצחון. האם יש לנו אלוף בבלייז? לא! כן!